בסרטון הראשון שלי הראיתי איך קולים סלסלה עם קולע אחד והבסיס היה מעוגל. עכשיו נלמד כיצד קולים סלסלה עם בסיס ישר ועם שני קולעים. בשביל להתחיל ניקח 8 נצרים עבים באורך של 60 סנטימטר ועוד כמות של נצרים יותר דקים ונשים הכל במים לכמה דקות. ניקח את 8 הנצרים העבים, הם יהיו הניצבים, ונמצא את האמצע. שמים 4 נצרים על 4 הנצרים האחרים במונח, אחד על השני. ניקח קולע מהדקים יותר, ונניח אותו על רביעיית הניצבים, ככה, ונתחיל לקלוע. עוברים מלמטה ואז מלמעלה ושוב מלמטה. את הסיבוב הראשון נוח לעשות כשזה מונח על השולחן, ואחר כך אפשר להחזיק ביד. וכך עושים 4 סיבובים. נהפוך את הניצבים כך שהקצה של ההתחלה יהיה מונח כלפי מטה. עכשיו נחלק את הרביעיות הניצבים לזוגות, ונקלע כל פעם זוג זוג. ניקח קולע נוסף ונניח אותו כשהקצה שלו למטה. יש לי כרגע 2 קולעים לעבודה. כיוון הקליעה בבסיס הוא עם כיוון השעון, ויש לי תמיד קולע אחד קדמי ואחד יותר אחורי. פעולת הקליעה נעשית תמיד עם הקולע האחורי. הוא יורד למטה מתחת לניצב הבא ועולה שוב למעלה ונהיה ראשון. ואז הם החליפו תפקידים. הקולע שהיה קדמי נהיה אחורי. ועכשיו קולים את המהלך הבא עם הקולע שהוא עכשיו הוא אחורי. וכך נמשיך ונקלע 4 סיבובים. בכל תהליך הקליעה אני צריך לשים לב שאני צמוד לשורה הקודמת ושלא נוצרים רווחים בין השורות. כל מספר תנועות של קליעה יש נטייה לקולעים להסתבך אחד בשני, במיוחד אם הם ארוכים. עוצרים לרגע, משחררים את הפלונטר וממשיכים לקלוע. אני בודק שסיימתי את 4 סיבובי הקליעה של הזוגות. הוא ממשיך לקלוע תוך פיצול הניצבים לנצרים בודדים. אופס, נשבר הקולע תוך כדי קליעה. לא נורא. ככה נלמד מה עושים. אני חוזר אחורה כמה מהלכים, עד שאני מצליח להניח את הקצה של הקולע הקצר שנשבר למטה. לוקח קולע חדש ושם את הקצה שלו למטה, נשען על הניצב וממשיך לקלוע. אם נגמר לי הקולע, משאירים את קצהו למטה ושמים קולע חדש. חשוב לעצב את הבסיס ממש לעקם וליישר, היכן שצריך כדי לקבל בסיס כמה שיותר ישר. כשהחלטתי שהגעתי בבסיס לגודל המתאים לי, במקרה הזה כ-13 סנטימטר,
אני הופך את הבסיס ומנקה את הקצוות הארוכים של הקולעים שהיו קודם למטה. כל זוג קולעים נשענים על ניצב שנמצא ביניהם. חותכים קצת מעבר לניצב כדי שזה לא יברח החוצה. להמשך כליאת הדופן, נרטיב שוב במים לכמה דקות. כדי ליצור בסיס ישר ולא מעוגל, צריך לכופף את הניצב ב-90 מעלות. כדי ליצור כיפוף חזק, ניקח שפיץ פלייר ונלחץ קלות על הניצב בסוף אזור הכלייה. וכך בנקודת הלחיצה ניתן יהיה לכופף את הניצבים בלי לשבור אותם. אחרי שכופפנו ואספנו את כל הניצבים, נקשור למעלה עם חוט ברזל. נלחץ על תחתית הבסיס כלפי מעלה, כדי שהוא יהיה קצת כאור. נקלע שתי שורות, בזמן שזה עדיין קשור. אחרי שתי שורות נפתח את הקשר, ונפתח ונעצב את הסל. חשוב שהניצבים יעמדו ישר ולא ינטו פנימה או החוצה. נמשיך לקלוע. לאורך כל העבודה, שימו לב ובדקו שהניצבים ישרים ולא נכנסים פנימה. במידה שכן, אז לדחוף אותם החוצה. חשוב לסיים היכן שהתחלנו. כדי למצוא את נקודת ההתחלה, אני מתבונן בבסיס ועוקב אחרי שורת הכלייה החיצונית ביותר, ובודק מתי היא עוברת מהבסיס לדופן. שם זאת נקודת ההתחלה. בשורה האחרונה אני עובר למטה, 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 ופה הוא עבר לצד, לדופן. אסמן זאת בחוט כדי שאזכור את נקודת ההתחלה. כך יהיה לי כמות זהה של שורות בכל מקום. אמשיך לקלוע עד לנקודת ההתחלה. שם אני חותך את הקולעים ומכניס את הקצה שלהם פנימה. אפשר לנסות ולמעוך את הדופן, לקפצ'ץ' אותה, כדי לצמצם רווחים בין השורות. נכניס את הסל שוב למים כדי להרטיב את הניצבים לקליעת הסיומת, לפחות ל5 דקות בכל צד שיהיה רטוב היטב. נעבור לסיומת. ניקח ניצב ונכופף אותו מאחורי הניצב שמימין לו והחוצה. אנו נעים ימינה. ניקח ניצב נוסף מימין ונכופף אותו מאחורי הניצב שמימין לו והחוצה.
וכן נעשה לכל הניצבים. את הקולע האחרון נכניס בתוך החור שנמצא מימין לו. נכופף בעדינות את הניצב ונעביר אותו בחור. ניישר את הסיומת שכולם יהיו באותו הגובה. בשלב השני של הסיומת נכניס את הניצב בחור שמעל הקולע השני מצד ימין. וכן לכולם. בשתיים האחרונים זה קצת שונה, כי זה כבר מכופף בסיומת שבה התחלנו, ולכן זה נראה שונה. נעקוב אחר הניצבים מצד ימין לו, ונכניס בחור שמעל הקולע השני מימין. ניישר את הסיומת. כעת ננקה בפנים את הקצוות הארוכים שנשארו. נתחיל מהסיומת. תמיד נחתוך את הקצה, קצת אחרי הניצב שעליו הוא נשען. ועכשיו ננקה את הקצוות הארוכים של הקולעים. שמתי פה ציור כדי שתראו את מיקום החיתוך. הוא תמיד קצת אחרי הניצב. והנה יש לנו סלסלה חמודה, אחת עם בסיס עגול ואחת עם בסיס ישר.